טוב, זה דניאל. כלב פיטבול שהאופי הטוב שלו היה קצת בוחרר. הוא כנראה היה כלב פיתיון לקרבות. הגיע לפה מלא פצעים פתוחים, הרבה צלקות כבר סגורות, וכנראה עבר הרבה בחייו. נמצא פה, הגיע ברזון מאוד קיצוני, יש לו דלקות בשתי הרגליים האחוריות שלו, דלקות מפרקים, קרע ברצועה צולבת. כלב שרואים את הנשיכות עד העצם. ראינו את זה ממש בצילומים. מצב של ספטיסמיה, שזה בעצם זיהום מאוד חמור בדם, מצב שהוא מסכן חיים. כלב שמחפש בעיקר יחס. כלב שהדבר היחידי שהוא צריך זה יחס. כמובן, כמו כל כלב שנועד לקרבות, מישהו חתך לו את האוזניים, החליט שהוא לא צריך אותם. אם תראו יותר לעומק, אתם תראו שהתעלה של האוזן חסומה, אין מקום להעביר לצאת החוצה, מה שגורם להפרשות החומות האלה ולדלקות מאוד מאוד חמורות באוזן. הוא לא שומע כלום, כנראה כתוצאה מאיזושהי דלקת מאוד חמורה שהחמירה שם, כל כתוצאה מהבצקות שיש פה מסביב לחיתוך המזעזע הזה של האוזניים. מבחינת צרכים שלו כרגע, אנחנו כמובן דבר ראשון מטפלים בבעיה המסכנת חיים שלו, שזה הזיהום בדם, זיהום שהוא מאוד מאוד חריף. הטמפרטורה שלו עולה וצונחת בקצב די גבוה. אם תראו, אני רואים עכשיו בסרטון, אבל הוא רועד, זה אומר שהטמפרטורה שלו עוד פעם משתנה, היא כנראה עולה למעלה. אנחנו נעשה את זה בלייב. כן, הוא רועד. יש לו חום. עוד פעם אלה? כן, אמנם לא חום גבוה, הוא מקבל גם אנטיביוטיקות מכמה סוגים, גם כמובן משככי כאבים בשביל להתמודד עם כל הנפיחות הזאת ברגליים, עם הכאבים שיש לו באוזניים. אז החום לא מטפס לכיוון ה-41 מעלות, אבל הוא כן מתחיל לטפס. זה מה שאנחנו עוברים איתו כבר 4 ימים. חום שבאמת עולה ויורד, בדיקות דם שלו כמובן מספירה לבנה שהיא מאוד מאוד גבוהה, מראה על דלקת זיהומית מאוד חמורה. הגיע מדדי כבד שהם כבר מתחילים לעלות, זה אומר שיש פה איזושהי הבעיה שלו, הזיהומים האלה שיש לו, הבעיות במפרקים מתחילים להשפיע גם על הכבד, שהוא גם הוא מתחיל קצת להיפגע. זה השלב